השרה אורית סטרוק, שלום, ערב טוב לך, גברתי. שלום, ערב טוב. תודה רבה שבאת אלינו, שרת ההתיישבות והמשימות הלאומיות. מה את חושבת על מתווה הנשיא החדש כפי שפורסם אתמול? אנחנו שומעים עכשיו שיש ישיבה מאוד דרמטית עכשיו אצל ראש הממשלה. אני אגיד לך, אמיר, אני הגעתי במיוחד, אפילו עזבתי פגישה באמצע. כן. כי באתי לדבר על האירוע החמור שהיה אתמול בהדסה. אז אני תכף אדבר איתך, אנחנו גם נראה את הסרטון, החוויה הנוראית שאת עברת שם. אבל בכל זאת אני רוצה, את שרה בממשלה, אני יכול להניח שיש לך כמה מילים לומר בהקשר של הרפורמה המשפטית. אני אגיד במשפט על הנושא של הרפורמה המשפטית, תיקון עולם המשפט, זה דבר שאנחנו מחויבים לו. אני אומרת תמיד שעל הפתק שאנחנו קיבלנו בקלפי, זה רשום באותיות של קידוש לבנה, אנחנו על זה נבחרנו, זה מה שהבטחנו לבוחרים שלנו, ולמרות שיש כאן מהלך גדול ועוצמתי שמנסה לעיין את ההשפעה הפשוטה, הדמוקרטית של הבוחרים שלנו, התפקיד שלנו הוא קודם כל לייצג אותם ולראות שהקול שלהם בא לידי ביטוי. ולכן אנחנו בעד הסכמות, בעד הידברות, תמיד. אבל איך נאזנים את הדבר הזה? כי את יודעת, מחנה הימין זה מחנה מאוד מאוד גדול במדינת ישראל. ויש בו כל מיני מרכיבים וכל מיני אנשים וכל מיני מחשבות. וחלק מהמחשבות האלה מדברות על כך שאנחנו רוצים שקט, שאולי באמת יש מקום ללכת לפשרות גם בעניין הזה, כדי שכולנו נחזור לחיים נורמליים ולשגרה ברוכה, ושנוכל לעסוק גם בדברים מאוד מאוד חשובים, בין היתר בחיזוק ההתיישבות שאני יכול להניח מאוד מאוד קרוב לליבך. בתיקון וטיפול ביוקר המחיה ובכלכלה ובביטחון, וצריך שקט בשביל כל הדברים האלה. אני חושבת שהמילה שקט היא לא הנקודה המרכזית. הנקודה המרכזית היא שאנחנו אוהבים את כל עם ישראל. אנחנו רוצים ושואפים לאחדות עם כולם. כן. אנחנו מוכנים ללכת כברת דרך משמעותית כדי להגיע להסכמות. אבל בליבה של של החובה שלנו כלפי מצביענו, בליבה של תיקון מערכת המשפט, בהיבטים של גיוון בית המשפט העליון, שזה באמת לב ליבת העניין, okay. שמה צריך מאוד מאוד להיזהר מפשרות שפוגעות בעצם העניין. וזה בעצם מה שיש לי לומר ולנו, ואמרנו את זה גם בהודעה רשמית. Okay. אנחנו בעד הידברות, מאוד בעד הידברות, בתנאי שאנחנו נשארים נאמנים לגרעין. והגרעין הוא שההרכב בבית המשפט העליון צריך להיות יותר מאוזן. הוא לא יכול להישאר כמו שהוא. טוב, עכשיו אני רוצה ללכת לחוויה שאת עוברת אתמול. בביקור שלך בבית החולים הדסה עין כרם זה היה, נכון? נכון. כן, בואו נראה בבקשה את הסרטון, ותכף כמובן נדבר על מה שקרה שם, הנה. את צריכה ללכת מפה, כי הביטוי הגזעני שלך, שהוא כחות השני לכל אורך ההיסטוריה שלך, אין לו מקום פה. תקחי את הרגליים שלך ותצאי מפה מרוב כבוד. טוב, זה פרופסור איתן גלאון, זה שמו של האיש שבגבו למצלמה, מגרש אותך למעשה, אומר לך תלכי מפה. הוא אמר לי, תלכי מפה, אבל לידי עמדו נציגים רשמיים של בית החולים שאמרו לי להישאר פה, והלכו וביקשו ממאבטחים של הדסה עין כרם להוציא את הפרופסור מהחדר, והפגישה המשיכה כסדרה, ואני רוצה להגיד פה שתי נקודות משמעותיות. ראשית, הפרופסור הזה בא לזעוק זעקה שאין לה על מה להיזעק. הוא דיבר על זה שאני דיברתי דיבורים גזעניים, לא אמרתי שום דבר גזעני, שום דבר. הוא דיבר על כך שצריכים לכבד את כולם, יהודים וערבים. אני הגעתי לכבד את בני ובנות השירות הלאומי, היו בחדר מתנדבי שירות לאומי ומתנדבות שירות לאומי, ערבים וערביות. כיבדתי גם אותם אחרי שהוציאו את פרופסור גלאון מהחדר. שוחחתי איתם, אפילו הצטלמתי איתם. לא הייתה שום אפליה, ואנחנו בשירות הלאומי נותנים שירות מכולם לכולם. אז באמת אין שחר להתנפלות שהוא התנפל עליי. אבל מה שמפריע לי לא פחות, זה שהיה אדם אחר, אני לא מכירה אותו, דני גלנט. כן. והוא הדהד את האירוע הזה בטוויטר, וכתב שם שקר חמור מאוד. מה הוא כתב? הוא כתב שאני
הוצאתי מהחדר לפני התחלת האירוע את כל הערבים שהיו שם. עכשיו, זה לא מתחיל, זה לא קרה, זה לא היה. אבל אני שואלת אותך, אמיר, נניח שאתה היית מאמין שנכנסה שרה של ממשלת ישראל לאיזשהו אולם, לאיזשהו כינוס, ואמרה, כל הערבים החוצה. הרי מה היית מרגיש? אני לא מאמין, אני לא מאמין שדבר כזה קרה או יקרה. אבל העובדה, השרה סטרוק, שהנה עוד בית חולים, עוד מוסד רפואי, שבו דברים כאלה הופכים להיות, את יודעת מה, לגיטימיים, בתוך המקום הזה שבו כולנו אמורים להיות שווים, ואנחנו רואים את האופן שבו מערכת הבריאות נשאבה אל תוך המחאה הזו, אפרופו השביתה של הרופאים. ועכשיו הדברים הקשים האלה שמתיח בשרה בישראל, פרופסור בבית החולים, לאן אנחנו הולכים? אז אני שוב חוזרת ואומרת, אני משתדלת להאמין למה שאמרו לי נציגי בית החולים הדסה שעמדו לידי באירוע. הם הבטיחו לי שההתנהגות של אותו פרופסור תטופל משמעתית. אני מצפה לשמוע על זה. אבל אני אומרת, אנחנו צריכים לדעת לגנות את הפייק נוז הזה. תחשוב כמה אנשים במדינת ישראל חושבים היום שחלילה נכנסה שרה לאיזשהו חדר. אז הנה, אפשרנו לך לומר שהדבר הזה לא קרה. שרה אורית סטרוק. למה משקרים בצורה כזו? אנחנו שלחנו היום מכתב הזרה לאותו דני גלנט. אוקיי. הזהרנו אותו שאם הוא לא יחזור בו ויתקן את דבריו, נתבע אותו משפטית. אוקיי. משום שהוא גם מכפיש אותי וגם מבהיל את כל עם ישראל. השרה אורית סטרוק. שמא חלילה יש התנהגות כזו. תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה רבה. תודה רבה.